ולדבר על אינטלקטואל שהוא קצת שונה מהדמויות של שחת אהרון או של סימו לוי, לפחות בעניין הזה שהוא לא היה שמאל, בדיוק ההפך, הוא היה, אם אנחנו ממקמים, מסתכלים על שמאל או ימין, אז הוא היה דווקא בצד היותר ימני של המפה, גם השאלה איך מגדירים בדיוק מה זה ימין, אבל עדיין הוא מהווה איזושהי אופציה, שכמו שאורית התייחסה אליה בדברי הפתיחה המאוחרים שלה, אופציה שהיא לא לאומית אבל היא ונובעת מהרקע היהודי שלו. עכשיו באמת אלי כדורי הוא לא רק אינטלקטואל, הוא גם הוא אינטלקטואל שהוא גם חוקר לאומיות וחוקר של המזרח התיכון. אז מה שאני רוצה כאן לעמוד ולהראות זה איך הביוגרפיה שלו יצקה משמעויות לכתיבה המחקרית שלו והפוך. אבל מה שאני אעשה כאן, וזה בניגוד לדוברים שקדמו לי, בגלל שהדברים הם קצת מורכבים, אז אני הולכת להקריא את זה, להקריא את הדברים שלי מהנייר. אז אני לא רוצה לדבר פה יותר על התפיסות של אלי כדורי לגבי חקר הלאומיות, למרות שהוא חוקר לאומיות, אלא לדבר עליו, על התפיסות שלו, שבסופו של דבר היו אנטי-לאומיות, יותר אימפריאליסטיות, דווקא מתוך הקיום היהודי שלו. Okay, כי הוא ראה באימפריה אופציה או מקום שבו דווקא יהודים יכלו כן למצוא את המקום שלהם בתוך דווקא גם בין השאר גם במרחב המזרח תיכוני שבו יש הרבה מאוד קבוצות דתיות, הרבה מאוד קבוצות אתניות, לא רק יהודים. אז האינטלקטואל וההיסטוריון אלי כדורי היה מבחירי ההיסטוריונים של המזרח התיכון באקדמיה הבריטית שאחרי מלחמת העולם השנייה. בהכשרתו היה איש מדעי המדינה וכתביו התיאורטיים עסקו בפילוסופיה פוליטית ובמחשבה המדינית המודרנית. בשנות ה-60 הוא היה מבחירי חוקרי הלאומיות ובמידה רבה היה מייסד הזרם המודרניסטי בשדה מחקרי זה והראשון שהגדיר את הלאומיות במונחים של המצאה. זאת אומרת זה לא אנדרסון וזה, זה התחיל עוד אצל אלי כדורי. בעיראק, בבגדד, תכף אני אדבר על הביוגרפיה שלו בהרחבה כי זה משמעותי הביוגרפיה שלו. בשנות ה-60 אז הוא היה מבחירי חוקרי הלאומיות, ובמידה רבה כמו שאמרתי היה מהמייסדים של הזרם המודרניסטי בחקר הלאומיות והתייחס ללאומיות כהמצאה תועלתנית, כמשהו שהוא חדש לגמרי שלא היה קודם. כמי שהיה תוצר של המסורת האקדמית ההומניסטית הבריטית מסוף שנות ה-40 וראשית שנות ה-50 של המאה ה-20 אשר נשאה מאפיינים מהמסורת הלמדנית האימפריאלית, הרי שהכשרתו של כדורי כמדען המדינה לא מנעה ממנו מלהקדיש נתח נכבד מעבודותיו גם לחקר ההיסטוריה. בכתביו ההיסטוריים עסק בעיקר בבחינת המדיניות הבריטית במזרח התיכון מהמאה ה-19 ועד ההסדרים שאחרי מלחמת העולם הראשונה ועד בכלל, ובפוליטיקה ובלאומיות הערבית. אלי כדורי נולד וגדל בבגדד למשפחה מיוחסת. משפחת כדורי המורחבת הייתה אחת מהמשפחות היהודיות שהתבססו והתחזקו כאליטה בתקופה העות'מאנית ותחת הקולוניאליזם הבריטי. מצד אמו, אפרופו ההקדמה שלך על התקופה העות'מאנית שצריך לחפש שם, יש שם את איזה שהם פתרונות לדילמות ולקשיים שיצרה הלאומיות. אז מצד אמו היה לכדורי ייחוס רבני ומבני משפחתה יש שהשתלבו בחוגים הפוליטיים בעיראק העות'מאנית והלאומית של ראשית המאה ה-20. ההזדמנויות הכלכליות שיצרו הגלובליזציה והכלכלה העולמית במאה ה-19, בשילוב מדיניות רפורמות התנזימת העות'מאניות והכוח המסחרי המחולל של פרויקט תעלת סואץ, אפשרו למשפחות הנכבדים העירוניות שבמחוזות הערביים ובכללן משפחות יהודיות, להרחיב את עסקיהן הכלכליים ולהשתלב במנגנונים המנהליים והפוליטיים של המדינה העות'מאנית. משפחת ססון הייתה הראשונה שפרצה את גבולות עיראק העות'מאנית אל עבר המזרח הרחוק, ובעקבותיה באו משפחות נוספות, ביניהן גם משפחת כדורי. משפחות אלה הקימו קהילות בת לקהילת בגדד ושימרו את הקשרים איתה באמצעות השקעות כלכליות, פרויקטים פילנטרופיים וקשרי נישואין. בחסות הכלכלה הגלובלית של האימפריאליזם, הרחיבו משפחות ססון וכדורי את עסקיהן המסחריים, יזמו פרויקטים בתחומי תשתיות ובנקאות, ולמעשה הקימו במזרח התיכון אימפריות כלכליות שכללו רשתות חברתיות ומסחריות שנפרסו בין בגדד, שנחאי, קלקטה ובומביי, רנגון והונג קונג, והגיעו עד לווינה, מנצ'סטר ולונדון. מעמדה של משפחת כדורי המורחבת התבסס אם כן כאליטה לאור השילוב שבין שורשים יהודיים עתיקים שהיו נטועים עמוק בהיסטוריה הבבלית היהודית
המוסלמית העות'מאנית והלאומית של עיראק, ובמציאות הכלכלית והתרבותית שיצרו לה האימפריאליזם והקולוניאליזם האירופיים. הייחוס והמעמד הכלכלי חברתי עיצב אצל משפחות האליטה הבגדדיות דימוי אצילי אריסטוקרטי, לא רק במובן הקהילתי היהודי, אלא גם במונחיה השמרניים של החברה האנגלית. כדורי נולד בעיראק המנדטורית, וכשהתבגר בתקופת העצמאות, הייתה עדיין לאימפריאליזם הבריטי נוכחות פוליטית, מנהלית ותרבותית במדינה. הוא התחנך בבתי הספר אליאנס ושמש, שבעיראק, דרך אגב, אליאנס בבגדד הייתה לאוריינטציה אנגלית, למרות שגם שם למדו צרפתית. אז הוא למד גם באליאנס וגם בבית ספר שמש. גם בית ספר שמש היה בית ספר שהקימה הקהילה היהודית, והוא היה גם כן בעל אוריינטציה אנגלית מובהקת. בוגרי בית הספר הזה, מי שעבר את בית הספר הזה, הוא בעצם נבחן בחינות בגרות של משרד החינוך הבריטי, ומי שהיה זכאי לתעודת בגרות בריטית יכול היה גם ללמוד באוניברסיטאות אנגליות בלונדון ובכל רחבי האימפריה הבריטית. כדורי סיים את לימודיו התיכוניים עם רמה גבוהה באנגלית וצרפתית. את שעות הפנאי העביר עם חברים קרובים, שחלקם היו לימים כותבים וסופרים בזכות עצמם, כמו יצחק בר משה, נעים קטן וניסים רג'ואן, ויחד עם צעירים מוסלמים ונוצרים שכמוהו היו מלאי סקרנות וחיבה למילה הכתובה. הם ניהלו שיחות ממושכות על פילוסופיה, שירה וספרות קלאסית, צרפתית ואנגלית, במפגשים בסלונים ספרותיים, והמשיכו לדבר על פוליטיקה עכשווית בבתי הקפה שעל גדות החידקל. חנויות הספרים בבגדד, שרובן היו בבעלות יהודית, היו מקום מפגש אהוב במיוחד. אחת מהן, אל רביטה, נוהלה בידי חברו הקרוב ניסים רג'ואן, שהפך אותה לסלון ספרותי של ממש ולמקום מפגש לאינטלקטואלים ואנשי בוהמה, ביניהם המשורר והאינטלקטואל הקורדי בולנד אל חיידרי, חלדון סאטי החוסרי, בנו הבכור של האינטלקטואל המזוהה עם הפן ערביות משנות ה-30, סאטי החוסרי, הסופר עדנן רעוף ואחרים. כדורי וחברו רג'ואן שכללו את כישורי הכתיבה שלהם באנגלית בפרסום טורים שבועיים של ביקורות ספרים וסרטים בעיתון The Iraq Times, תוך שימוש מלא ביטחון בשיח אנגלי עדכני של ביקורת הספרות. רג'ואן העיד כי בצעירותו הגדיר עצמו כדורי כסנוב תרבותי, a self-confessed cultural snob, אשר בשבתות העדיף לאכול ארוחה קרה בסגנון אירופי על פני האוכל היהודי המסורתי. כך עוד בצעירותו בעיראק הוציא עצמו כדורי במידה מסוימת מתרבותו היהודית הערבית המסורתית, אך הקפיד על מנהגי כשרות ושמירת השבת, ויחד עם זאת ביקש לזהות עצמו כאירופי, כאריסטוקרט וכאינטלקטואל בריטי. לאומיות הייתה גורם מכונה נוסף שעיצב את עולמו גם מהבחינה האינטלקטואלית. כדורי התבגר בעיראק העצמאית, שבה לאומיות עיראקית ופן ערביות הפכו בהדרגה ללאומנות קיצונית שנשאה השפעות פשיסטיות ולעיתים אנטישמיות, שסיאן היה בפרהוד ביוני 1941, כשברקע נמצאו מלחמת העולם השנייה והסכסוך בפלסטין. הוא עבר ללונדון לצורך לימודיו בשנת 1947, שנה אחת בלבד לפני הוצאתו להורג של שפיק עדס, שסימנה שלב נוסף בהסלמת מצבם של יהודי עיראק. שיאה היה בהפיכת מדיניות הממשלה שעודדה הגירה מסודרת לכדי גירוש של ממש בשנת 1951, מגמה שמדינת ישראל הייתה שותפה לה. כך, תוך 4 שנים מיום שעזב את בגדד, לא נותר דבר מכל מה שסימלה והצגה עבורו. הקשר זה השפיע על יחסו השלילי ללאומיות ולעצם עיסוקו האקדמי כחוקר לאומיות. בכך הצטרף כדורי למועדון המכובד של אינטלקטואלים וחוקרים יהודים שעסקו בלאומיות לאור המורכבות שיצרה לקיום היהודי. ביניהם ניתן למנות את הנס קון, קארל דויץ', איזאה ברלין, לואיס ניימר, ארנסט גלנר, אנטוני סמית ואריק הובסבאום. הרקע הקוסמופוליטי שתיארתי קודם, על ההקשרים הביוגרפיים, המשפחתיים, המצומצמים והרחבים, כמו ההקשרים האימפריאליסטיים של עיראק הלאומית, אפשרו לכדורי לתפוס את המזרח לא רק בהקשרו המזרח תיכוני הגיאוגרפי המיידי והמצמצם, אלא כמושג אפיסטימולוגי ותרבותי רחב שהסתרע אל מעבר לגבולותיו הערביים לכיוון המזרח הרחוק, אשר אירופה הייתה חלק בלתי נפרד ממנו.
העולם התרבותי שאותו הוא דמיין היה עולם אימפריאלי, שנשא זיכרונות רחוקים מהעידן העות'מאני וזיכרונות קרובים יותר מהעידן הקולוניאלי הבריטי והלאומי הערבי. יהדות ובבליות, אסלאם וערביות, אימפריה, אימפריאליזם ולאומיות, כל אלה הרכיבו את עולמו התרבותי עוד בבגדד. המעבר שלו ללונדון היה לפיכך במידה רבה בגדר תנועה בתוך המרחב האימפריאלי המוכר לו ושאליו הרגיש שייך. כדורי היה תוצר של המפגש ההיסטורי שבין האימפריות הבריטית והעות'מאנית והלאומיות. יש לשער שלפחות בראשית דרכו יצרו אצלו הקשרים אלה דימוי מסוים למושג האימפריה, דימוי שהתברר לו כאידילי מדי. בצעירותם בחרו כדורי ורג'ואן להתכחש במודע לתרבותם העיראקית ולבחור באנגליות. ההתפכחות באה להם דווקא אחרי שכדורי הגיע ללונדון. רק בעקבות חוויותיו הראשוניות שם הבין עד כמה היו האנגלים שונים ממנו ומכפי שדמיין אותם. רק בלונדון הוא הבין כי לא היה באמת אנגלי, וכי דווקא עיראק, כלומר יהדותו הערבית, היא שעיצבה אותו ואפשרה לו להזדהות עם התרבות האנגלית, לחוש קרבה אליה ולהתהדר כאנגלי. התפכחות זו חשפה גם את העובדה כי האימפריה הבריטית הייתה הרבה יותר לאומית מכפי שתיאר לעצמו. ההבנה כי האימפריה העות'מאנית דווקא הייתה דגם אידיאלי שנמצא בתודעתו ההיסטורית והאימפריאלית לא פחות מהאימפריה הבריטית, הייתה היבט נוסף של התפכחות זו. בכתביו המחקריים לאורך הקריירה האקדמית שלו החשיב אותה, כלומר את האימפריה העות'מאנית, כדגם הפוליטי העולם ביותר למזרח התיכון, במיוחד לאור המשטרים האוטוריטריים שהתבססו בו בהשראת הלאומיות. התודעה האימפריאלית של כדורי לא התבטאה רק בעולמו התרבותי או באופן שבו תפס את עצמו, אלא גם במסורות האקדמיות שבתוכן פעל וכתב, בין השאר גם על המזרח התיכון. הוא כתב היסטוריה על פי מסורות כתיבה שרווחו בלמדנות ההומניסטית האנגלית ובעזרתן של הנחות יסוד מתודולוגיות אנגליות אופייניות. את ההיסטוריה של בריטניה במזרח התיכון בחן מנקודת מבט אירופוצנטרית ואנגלוצנטרית דרך המנגנונים האימפריאליסטיים ומנקודת מבטם. את עבודותיו על המדיניות הבריטית במזרח התיכון ניתן לסווג כהיסטוריה אימפריאלית שמרנית שעסקה בדרך כלל בבחינת דרכי ניהולה, מנגנוניה ופעילותה של האימפריה, בזיהוי מקורות כוחה והישגיה, אך גם בכשליה ובשאלות כמו היכן טעינו ומה השתבש, או האם וכיצד שקעה. בניגוד הלמדנות הפרנקופונית שכבר בשנות ה-50 עסקה בביקורת הקולוניאליזם במידה להרער עליו, הרי שהלמדנות האנגלופונית אהדה את האימפריה ואת שליחותה האימפריאלית גם אחרי שחדלה מלהתקיים. כדורי כתב את ההיסטוריה של המדיניות הבריטית בתוך השיח הזה. בעיקר הוא ביקש לברר מה השתבש בניהול האימפריה ואיך קרה שאיבדה את שליטתה במזרח התיכון. אף שהיה תמיד ביקורתי, הוא מעולם לא ערער על לגיטימיות האימפריאליזם הבריטי, וניתן אף לקבוע כי היה אימפריאליסט. מתוך העדה להיגיון האימפריאלי, הוא ביקש לבחון כיצד קרה שהאימפריה הבריטית נכשלה בניסיונה לקיים במזרח התיכון את האידיאלים שבשמם פעלה. הטעות המכרעת של המדיניות הבריטית נבעה לדעתו מהמפנה הרעיוני בתפיסת הליברליזם. כלומר, במעבר מתפיסה שליט למחוקק ולאדמיניסטרטור, את התפקיד להבטיח ולספק את התנאים שבהם יוכל לחיות בחופש וברווחה, לתפיסה שבהשראת הלאומיות הגרמנית הרומנטית העמידה במרכז את האומה ככזו שתאפשר את הגשמתו האישית של הפרט. התרגום המדיני לשינוי זה התגלם במעבר מתמיכה באימפריה העות'מאנית במאה ה-19 ובפרויקט הרפורמות שלה למדיניות שתמכה בזכות ההגדרה העצמית ובלאומיות. הסכם סייקס פיקו ייצג לדעתו באופן המובהק ביותר מפנה רעיוני ומדיני זה. כדורי שאהד אימפריה והעריך כי ההיגיון האימפריאלי שהתגלם באימפריה העות'מאנית הוא כאמור הרצוי והעולם ביותר, היה מוכן לקבל הסדר אימפריאליסטי אירופי במזרח התיכון בדמות ההסכם מרגע שגורלה של האימפריה העות'מאנית נחרץ. לדעתו, חשיבות הסכם סייקס פיקו הייתה בכך שהוא כלל אחריות ומחויבות אימפריאליסטית אירופית לשלומן וביטחונן של קהילות המיעוט הדתיות. אולם הנסיגה ממנו והמעבר למדיניות שתמכה בסופו של דבר בעקרון ההגדרה העצמית הובילו להפקרת המיעוטים לחסדיה של לאומיות הרוב ונציגיה.
כך קהילות אתניות ודתיות שקיימו חיים משותפים במסגרת העות'מאניות סומנו באמצעות השיח הלאומי כמיעוטים לאומיים ולפיכך כמאיימים על יצירת האחידות וההומוגניות שהלאומיות ביקשה להשיג. השגתה של הומוגניות זו הייתה כרוכה לעתים בשימוש באמצעים אלימים של דיכוי, גירוש ואף טבח ורצח עם. גורלם של אשורים, ארמנים ויהודים במזרח התיכון היו עדות לכך.